טופס עם פרטי הלקוח. נכנסים לטפסים, לוחצים על מגדל לדוגמה. כל חברות הביטוח מופיעות בצד ימין. בוחרים את הלקוח, נושא, הצג טפסים. לוחצים על טופס מסוים. טופס נפתח שטוח. לכן יש ללחוץ על המסך ופתח באמצעות עמדת טק. כמו כן, ניתן לראות את המידע שרשמנו בהתחלה, שם הסוכן, מספר סוכן, פרטי בן ובת הזוג, פרטי ילדים, יישוב, מיקוד, מספר טלפון וכולי.